אוקיי, בואו נתחיל. אז בוקר טוב, שלום לכולם. אנחנו יודעים על חברים שבדרך בפקקים והצטרפו אלינו בהמשך. אני דוקטור אלעד פינקלשטיין, דיקן הפקולטה למשפטים, ואני שמח לברך אתכם ולפתוח את הכנס שעוסק בחדלות פירעון ושיקום כלכלי. זה הכנס השני לאחר היסוד מחדש של כתב העת שלנו בפקולטה, קריית המשפט, ובקרוב עתיד לצאת כרך על תקנות סדר הדין האזרחי, שהעבודה עליו מסתיימת עכשיו, ועכשיו הכנס הזה, שבעצם מסתכל על הכרך הבא, שייכנס לעבודה בנושא של חדלות פירעון ושיקום כלכלי, וזאת גם האג'נדה של כתב העת שלנו, לקחת נושאים מרכזיים במשפט הישראלי, ולעסוק בהם כדי להשפיע על המשפט הישראלי. וזה ההזדמנות גם להגיד תודה רבה לאורחים של כתב העת, פרופסור עמיחי כהן, דוקטור יונתן שימן, שהצניעות שלהם מפעימה אותי, לא כתבו את עצמם בשום מקום, אז תדעו שהם עובדים ועובדים קשה, ודוקטור אודליה מיניס, שתגיע עוד ממש בקרוב, היא תהיה עורכת בקרך הזה, יחד איתם. הנושא של חדלות פירעון, שיקום כלכלי, הוא נושא מורכב, נושא סבוך. הזכרתי לפרופסור דוד אן, שלפני 25 שנה, אני זוכר, כשהוא נכנס לכיתה, אני זוכר ממש את המילים הראשונות שלו בשיעור בנושא הזה. ונכון, לא עבר הרבה זמן מאז שנחקק החוק, אבל אני בטוח ש נצליח כבר לשמוע ככה תובנות על ההשפעה של החוק ועל נושאים שטובים, פחות טובים. אז נשאיר את הבמה למומחים בתחום, ואני מאחל לכולנו כנס מועיל, תודה רבה, ואני מזמין את דוקטור יונתן שימן, בבקשה.